יישר כוח לרב עדיה היקר על ניצול הזמן. היום אנחנו נדבר גם קצת הלכה וגם קצת על פרשת השבוע, מה שנוגע לימים הקדושים שאנחנו נמצאים בהם. פרשת השבוע אנחנו קוראים וילך משה. שואלים המפרשים, מה זה וילך משה? לאיפה הלך? לאיפה הלך? אז יש פה כמה פירושים, נגיד בלי נדר שלוש או ארבע פירושים, מה שנספיק. הפירוש הראשון שכתוב ביונתן בן עוזיאל על המקום כותב, וילך משה, ועזל משה, הלך משה למשכן בית אולפנה. מה זה משכן בית אולפנה? לבית המדרש. זאת אומרת שמשה רבנו הלך לבית המדרש. זה הפירוש הראשון. וילך משה, שהוא לא לימד אותם את מה שהוא אומר עכשיו ברחוב, או במקום אחר, אלא הלך לבית המדרש. זה הפירוש הראשון. עכשיו, וזה גם כן מביא האור החיים הקדוש, כותב ככה, צריך לדעת להיכן הלך, ויונתן תרגם שהלך למשכן בית אולפנה. זה הפירוש הראשון. הפירוש השני שכתוב את זה ברמב"ן, ברבנו בחיי, שכתוב, וילך משה, כתוב הרי שמשה רבנו הרי אמר, אתם ניצבים היום כולכם בפני השם אלוקיכם, ראשיכם שבטיכם, זאת אומרת, הוא בעצם עומד ומדבר עם כל ישראל. אז מה, הוא עשה איתם את הברית, אז מה זה וילך משה? אומר הרמב"ן, משה הלך ממחנה לוויה אל מחנה ישראל לכבד אותם. הוא הלך ממחנה לוויה למחנה ישראל כדי לכבד אותם, כמו מישהו שרוצה להיפטר מחברו, הוא בא ליטול רשות ממנו. אחד שרוצה להיפטר מחברו, אז הוא בא להגיד לו, אני הולך להתראות. אז הוא בא למשכן, סליחה, הוא בא למחנה ישראל. זה הפירוש השני. הפירוש השלישי, רבנו חיים בן עטר, אומר פירוש נפלא ביותר. אומר רבנו חיים בן עטר, כתוב בזוהר הקדוש על הפסוק, עד שיפוח היום ונסו הצללים. אומר הזוהר הקדוש, שיר השירים. אומר הזוהר הקדוש, מה הכוונה ונסו הצללים? אומר הזוהר הקדוש, ש... יפה, 40 יום, ראית? מוסף, כולם חכמים. 40 יום קודם שהוולד, סליחה, אתה רואה, בבלתי כבר. 40 יום קודם הפטירה של האדם בר מינן, אז נשמתו הולכת ממנו, ונסו הצללים. ואז הנשמה הזאת הולכת, מבקרת את המקום שלה במקום העליון. עכשיו, כל אדם מן השורה לא מרגיש את זה, אבל צדיקים מרגישים את זה. הם מרגישים שהנשמה מסתלקת מהם. ואז אומר אור החיים הקדוש, מה זה וילך משה? מי זה משה? אומר אור החיים הקדוש, הנשמה של האדם היא נקראת בשם שלו. הנשמה של האדם ככה היא נקראת, הוא מביא פסוק, הוא מביא את זה, זה אזור חדש. הדבר החדש ברות פרק דף פ"ד עמוד ג' הוא כותב שאין הרשעים זוכרים את שמם ליום המיטה. מה הכוונה? שהם לא זוכרים את הנשמה שלהם, כי הרשע, למה הוא לא זוכר? אין לו נפש. הוא מביא פסוק בספר משלי, ושמת סכין בלואיך אם בעל נפש אתה. יש מושג כזה, אנחנו עומדים הרבה מוסר, בעל נפש. בעל נפש, מה זה בעל נפש? צדיק, הוא בעל נפש. הרשע הוא לא בעל נפש, הנפש מסתלקת ממנו. אז כביכול, בן בלי יעל, בן בלי שם. לכן רשעים בחייהם קרויים מתים, אין לו נפש. בלי עול, נכון. אחר כך הוא אומר, אם אתה לומד שיש כאלה שאין לו נפש כי היא כבר נשבט, נלקחה ממנו, שבויה ממנו, אז אם כן, אז לכן הרשעים לא מכירים את השם שלהם כי אין להם נפש. לפי זה הוא אומר מצוין, מה זה וילך משה? וילך משה הלכה ממנו הנשמה. אז למה זה כתוב וילך? לכאורה נשמה זה לשון נקבה, צריך להגיד והלכה. אלא, אומר אור החיים הקדוש, כאשר אדם צדיק, אז כשהוא מתעלה במעלות התורה והיראה, אז הנשמה שלו מגיעה כל כך למקום גבוה, שהנשמה שלו מקבלת שם של זכר. זה מראה בעצם שהנשמה שלו הגיעה למקום מאוד מאוד גבוה ברוחניות, ואז לכן היא נקראת זכר. ואז הוא אומר ככה, לפי זה הפסוק נפלא. וילך משה, רוח החיים שבו, שתיקרא משה, הלכה ממנו. לפני כמו שאמרנו ונסו הצללים, לפני שמגיע קיצו של האדם, ואז כמו שאמרנו זה נקרא לשון זכר, להודיע גודל הנפש כשהיא במדרגת זכר, ומשה רבנו הרגיש בהליכה שלו, שלה, של הנשמה שלו, ולכן וילך משה וידבר את הדברים האלה לכל ישראל. משה רבנו ידע בדיוק את יום המיטה שלו, למה? כי משה רבנו ברגע שהוא הרגיש שהנשמה הלכה, הוא ידע זהו, יש לו עכשיו 40 יום לספור, בעוד 40 יום הוא הולך מן העולם. אז אם כן, משה רבנו ידע שהוא בדיוק באותו יום שהוא הולך למות, ולכן, וילך משה, וידבר את הדברים האלה לכל ישראל, ואומר עליהם, בין 120 שנה אנוכי היום, לא אוכל עוד לצאת ולבוא. עכשיו, אז זה פירוש השלישי.
עכשיו, לפני שנגיד את הפירוש הרביעי, אז נראה את מה שאומר לנו האור החיים הקדוש על המשך הפסוק. וילך משה, וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל. מה זה וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל? מה זה בא להגיד לנו? וילך משה, וידבר אל ישראל. ויאמר עליהם את מה שכתוב. למה אתה צריך להגיד וידבר את הדברים האלה, ואז להגיד את הדברים? תגיד ישר, מכורה המילה מיותרת. כמה מילים מיותרות. אומר אור החיים הקדוש, זה בא להגיד שמשה רבנו, אפילו ביום פטירתו, שבדרך כלל בר מינן, אדם ביום פטירתו, גם מבחינה גופנית וגם מבחינה של השכל שלו, הוא לא יכול לדבר הרבה. אומר אור החיים הקדוש, משה רבנו, אף על פי שהיום מלאו ימיו ושנותיו, אף על פי כן, היה בו כוח שיכול לדבר כל הדברים שנאמרו מכאן ועד סוף הספר, עד סוף ספר דברים, מה שאין כן בזולתו עשות כן, שאין אף אחד חוץ ממשה רבנו שיכול לעשות כזה דבר, בין בכוח הגופי ובין בכוח של השכל. משה רבנו, כמו שנראה בהמשך של הפסוק, בין 120 שנה אנו יחי היום, לא אוכל עוד לצאת ולבוא. אומר רש"י הקדוש, יכול שתשש כוחו, אולי נגיד שהוא לא יכל לצאת ולבוא, בגלל שתשש כוחו. אומר רש"י, הרי כבר אמר הפסוק, לא קעתה עינו ולא נס לכו. אלא מה זה לא אוכל? איני רשאי. למה? שניטלה ממנו הרשות וניתנה ליהושע. זאת אומרת שמשה רבנו גם ביום פטירתו היה בשיא כוחו, אבל הוא לא יכול כבר. למה הוא לא יכול? כי כבר ניטלה ממנו הרשות. זה פירוש השלישי. פירוש הרביעי. נכון. משה מוציא, יהושע מכניס, משה הוציא מארץ ישראל, יהושע מכניס אותם לארץ, משה מוציא מארץ מצרים, יהושע מכניס לארץ ישראל. תכף אנחנו נראה את ההמשך של הפרשה, איך שמשה רבנו מצווה את יהושע להניג את עם ישראל במשך הזמן. עכשיו, פירוש נוסף, נפלא ביותר, אומר הכלי יקר, אומר הכלי יקר, כל המפרשים נדחקו בהליכה זו, כי לא פורש להיכן הלך, אז מה זה ההליכה הזאת? לאיפה הלך? וילך משה, לאן הוא הלך? אומר הכלי יקר דבר נפלא ביותר, אומר הכלי יקר, היות ומשה רבנו אמר להם, לא אוכל עוד לצאת ולבוא. אז אם כן, יכלו השבטים לחשוב, שמה הכוונה לא אוכל עוד לצאת ולבוא? שמשה רבנו אומר להם, תשש כוחו, אין לו כוח. לכן אומר הכלי יקר, אתה שומעים איזה פירוש נפלא, אומר הכלי יקר, מה עשה משה? הלך לפני כל ישראל, בזריזות, לאורכה ולרוחבה, של כל המחנה, כי בזה הראה להם, כי ככוחו אז, כן אתה, כמו שהיה כוח שלו תמיד, ככה גם עכשיו. ומה שהוא אומר להם, לא אוכל עוד לצאת ולבוא, אין כוונתו לומר שהוא לא יכול מבחינה פיזית, הוא לא מסוגל, אלא לא אוכל, כוונתו אינו רשאי, בשביל לכן הלך, ואף על פי שככוחו אז כן אתה, כמו שהכוח שלו תמיד ככה גם עכשיו, בכל הימים הללו לא שר כוחו, וזה מופת שיכול, אבל אינו רשאי. זה פירוש נפלא, מה זה וילך משה? שמעת דוד איזה פירוש נפלא? מה זה וילך משה? משה רבנו עשה להם התעמלות, אמרת, תראו אם אני חזק, הנה תראו, אני הולך, אני בא, הכל בסדר. למה אני לא מדבר? כי זהו, נגמר. עכשיו עובר ליהושע. זה פירוש רביעי. נגיד עוד פירוש, כן? לא נשמעת זוהר בצמחה. עכשיו נגיד רק עוד פירוש חמישי, שהוא ככה פירוש שהאבן עזרא כותב. אבן עזרא כותב, וילך, הלך אל כל שבט ושבט להודיע שהוא מת, שלא יפחדו, וחיזק ליבם בדברי יהושע. הוא, משה רבנו חשש. כן, למה? משה רבנו חשש שברגע שהוא ימות, מי יודע מה הם ירגישו? לא, משה רבנו הלך להודיע. אהרון כבר מת מזמן. אהרון כבר מזמן נפרדנו ממנו. או, כי ברגע שעם ישראל עכשיו, אני אגיד לך, משה רבנו לקח אותם למסע. ממצרים לארץ ישראל. עכשיו, באמצע, לקראת סוף המסע, הוא עוזב אותם. מה הם יגידו? הוא פחד משה רבנו שישבר ליבם. יגידו, ראית? מגיעים עכשיו לסוף, והנה משה רבנו, משה רבנו פתאום עוזב אותנו. אז לכן משה רבנו, מפני שהוא חשש מזה, לכן הוא הלך לכל אחד ואחד, והוא אמר להם, ותדעו לכם, חס ושלום הוא מת, אבל יהושע איתכם. וזה גם כן מה שכתוב בספורנו פה על המקום. ספורנו על המקום אומר פירוש שישי. מה זה וילך משה? אומר הספורנו חידוש יפה. מה זה וילך משה? כתוב בפסוק בספר שמות בפרק ב' בפסוק א', פרק ב'. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. מה זה וילך איש מבית לוי? מה הוא הלך? כאילו מה התורה באה להגיד? אלא, נכון, מי זה היה? זה היה אמרם. אמרם ויוחבת, נכון. מה זה, אתה יודע למה זה כתוב? כתוב כדי שלא יגידו שמשה רבנו, כמו שחס ושלום בר מינן אומרים הנוצרים, ממך שמה, אומרים שהאיש שלהם נולד מרוח הקודש, נולד מלא יודע מה. אז לכן כתוב בתורה, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי, שמשה רבנו נולד מאיש ואישה, באופן רגיל, שלא יחשבו שלא יבואו לעשות אותו אליל. אז מה זה וילך משה? אומר... נולד בראש חודש. נולד ב... בראש חודש. למה אתה אומר ככה? לא, הוא נולד בזין אדר, באותו יום שהוא מת. על הקליפה הגדול. נכון, באותו יום.
הקדוש ברוך הוא ממלא, ב-120 שנה אנוכי היום, אומרת הגמרא, מלמד שהקדוש ברוך הוא ממלא שנותיהם של צדיקים מיום ליום, באותו יום שנפטר, באותו יום הוא נולד. אתה יודע, אומרים שהבעל שם טוב הקדוש מתי נפטר? בשבועות. הגאון מבין לה מתי נפטר? בסוכות. אומרים, זה מראה לך שאפילו שהייתה ביניהם מחלוקת כל כך גדולה בין הבעל שם טוב לגאון מווילנה, הבעל שם טוב ייסד את תנועת החסידות, שהיא בעצם התנועה שבאה והכניסה מאוד חזק את העניין של השמחה בעבודת השם. שבן אדם לפעמים הוא מקבל חלישות, אומר, מה אני שווה? בא הבעל שם טוב, אמר לכל יהודי, אתה יודע מה אתה שווה? אפילו שאתה יהודי פשוט, אפילו שאתה עובד לפרנסתך, אתה מלוכלך, עובד בסנדלר, נגר, עובד כל מיני דברים, ואתה יודע מה אתה שווה? אתה יודע מה הברכה שלך שווה? מה תקיעת שופר שלך שווה? אתה יודע, אתה שווה הרבה. והגאון מבינה לעומת זאת, מאוד מאוד חיזק את כוח התורה. מאוד חיזק את כוח התורה. לכן אמרו, ולוז'ין זה היה תלמידו, רבי חיים מוולוז'ין. לכן אמרו דבר יפה, אמרו שזה בא להגיד הפטירה שלהם, הגאון מבין להם מתי נסתלק? בחג הסוכות. שחג הסוכות מה עניינו? שמחה. ומתי הבעל שם טוב נסתלק? בחג השבועות, שמה עניינו? תורה. בדיוק. בדיוק. זאת אומרת, להראות לך שבעצם אין ביניהם ויכוח. גם הגאון מווילנה החזיק משמחה מעבודת השם, וגם הבעל שם טוב החזיק מלימוד התורה. הוא אומר שזה הדבר הכי קשה, כבוד הרב. נכון, נכון. לא, הוא אמר שהדבר הכי קשה זה לשמוח, לשמוח בכל חג השבוע, בכל חג הסוכות. הגאון מווילנה אמר, שאל אותו מה המצווה הכי קשה? הוא אמר, ושמחת בחגיך. יש מצווה לשמוח... לא באופן כללי, מה פתאום? הוא אמר, בחג הסוכות יש מצווה להיות שמח כל שבוע, שבעת ימים. להסיר כל דאגה, כל עצב, כלום, להיות שמח שבע ימים. זה... אבל השם טוב תמיד זה היה בשמחה? תראה, כל אחד עם השורש נשמה שלו, אבל הגאון מבין על עצמו, הוא אמר שמבחינתו, זה המצווה הכי קשה. להיות בשמחה, עוד הפעם, לא בשמחה שאתה חושב להיות בשמחה לחייך, להיות בשמחה, באמת. הרגשתי שם, באומן. היה טוב? יופי. התחזקת. הכל בשמחה. זה, כגרוש השנה זה יום שמח מאוד. צריך שיהיה חרדת הדין, אבל מצד שני זה יום מאוד מאוד שמח. כתוב בפסוק מפורש בספר נחמיה, כי חדוות השם היא מאוזכם, אל תעצבו. אסור להיות עצובים בראש השנה. זה מה שהכי מרנים, שהצרפתים כבשו את המקום. צרפתים כבשו את אומן. כן. יותר מכל, מכולם. מאמריקאים ומישראלים. הם עושים, וזה נאמר על ראש השנה. מה? אני יודע, זה כתוב בספר נחמיה. השנה? אגב, הייתי בתנדיה, בקטע של הרב עובדיה, באומן. אה. זה גם אומן. אומן, אני אגיד לך. צריכים לקחת את אומן לכל מקום. למה? כי מה יש באומן? שמחה. קח את זה לכל מקום, תהיה שמח. אל תהיה בעצבות, תהיה בשמחה, תרקוד, תשיר, זה... ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מה? אברהם אבינו גם היו רעננים על שרה. כן. מאבימלך נתעברה שרה, נכון. אתה יודע, אני אתן לך משהו יפה אומרים על שרה אימנו, כתוב ששרה אימנו... שוחה ברוח הקודש, נכון. אסתר המלכה היא גלגול של שרה, אתה אומר. לא יודע אם זה כגלגול, אבל כתוב שבזכות ששרה אימנו 127 שנים, בזכות זה זכתה אסתר לשלוט על 127 מדינות. אז אומרים דבר יפה, אומרים כתוב על שרה אימנו, כולם שווים לטובה. והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. אומר רש"י, כולם שווים לטובה. וכל רואה את המאה, איך ייתכן כדבר הזה להגיד שכל שנותיה של שרה אימנו כולם שווים לטובה? עד גיל 90 לא היה לה בכלל ילדים. אתה יודע מה זה אישה בלי ילדים עד גיל 90? אני אגיד לכם סיפור יפה ששמעתי היום. יש עוד דבר, שאתה ידעת כי יפת מראה, כל הזמן הוא לא יסקר עליה. טוב, זה בטוח, זה בטוח שלא הפריע לשרה, כי אם זה היה מפריע לשרה, אז אברהם היה עושה את זה. אברהם היה משמח אותה. אנחנו לא חושדים באברהם שלא שימח את אשתו, מה? מה? כן, אבל צריך לדעת כל אחד לפי מדרגתו. אתה לא יכול עכשיו ל... יש איזה סיפור יפה, פעם אחת הגיע איזה חילוני, חס ושלום, אחד שצערנו הרב לא חונך כראוי, הגיע לאחד מגדולי ישראל, אמר לו הרב, הוא מעשן בשבת, מה עושים? אמר לו הרב, תשמע, להפוך אותך ביום אחד לאחד ששומר שבת אני לא יכול. לא יכול. אבל בוא ננסה לראות איך אני יכול לקדם אותך. תגיד לי, כמה סיגריות אתה מעשן בשבת? אמר לו, תראה הרב, אני קונה ביום שישי בערב שבת קופסת מלבורו, גומר אותה מוצאי שבת.
מוצאי שבת, החנות נפתחת, אני קונה עוד קופסה. זאת אומרת 20 סיגריות. אמר לו, מהשבת הזאת, שמבקש ממך שתי בקשות. בקשה ראשונה, כל סיגריה שאתה מעשן אותה, אתה לא מכבה אותה. אתה גומר לעשן, מניח אותה, כמו ביום טוב. ואז מה הרווחנו? לפחות לא חיבט את הסיגריה, זה גם משהו. דבר שני, אתה מוריד סיגריה אחת. במקום לעשן 20, אתה מעשן 19. בסדר? עשו עסק, עשו את זה. ואני אומר לכם, אני יודע את זה מאותו בן אדם שעשה את זה. ולא עברו כמה שבועות, הפסיק לעשן בשבת. למה? לאט לאט, פתאום הוא עשה מאמץ קטן. הבעל יתאר, מסיים בידו. אתה מבין? או למשל, יש עוד איזה יהודי שסיפר לי, אני אומר לכם סיפורים שיהודים סיפרו לי, שרב אמר לו, הוא אמר לו שהוא רוצה לשמור שבת, והוא מעשן וקשה לו. אתה לא מעשן כל עוד שהנרות דולקים. בסדר? זהו, ככה עשו עסק. הוא מעשן ככה סיגריה, 2-3 לפני שבת, קוראים לזה סיגריית קבלת שבת, מעשן גומר, אשתו מדליקה את הנרות, זהו. עכשיו 3-4-5 שעות, נכבה, מדליק סיגריה. ככה לאט לאט עד שיפסיק לעשן. מזה אתה לומד שאדם צריך לעבוד את השם לאט לאט, לפי היכולת שלו. אז לכן, כאשר אתה אומר לי על אברהם אבינו, שהשרה אמר לשרה, אתה ידעתי כי יפת מראית, אז אתה לא יכול להגיד עכשיו כל אחד ילמד מזה. צריך לדעת שאצל אברהם אבינו זה היה במדרגה שלהם, שזה לא הפריע להם, כי ודאי שאדם צריך לשמח את אשתו, יש הרי מצוות עשה מן התורה, ושימח את אשתו אשר לקח במשך השנה הראשונה, נכון? נקי יהיה לביתו, אמרתי לכם את זה כבר, נקי יהיה לביתו, סופי תיבות, סופי תיבות, נקי יהיה לביתו שנה, י' כ' ו' כ'. אתה רוצה שתהיה י' כ' ו' כ' בבית? נקי יהיה לביתו שנה אחת. תהיה רק בבית שנה הראשונה, ואז אתה מביא את השכינה הביתה. עכשיו אני אספר לכם סיפור השני שרציתי. היה איזה סיפור ששמעתי אותו היום בבוקר מהרב אופנר. הרב אופנר, שליטה, הוא הרב של בית החולים עיני הישועה. אז הוא סיפר שיום אחד הגיע איזה זוג, זוג צעיר, והאישה הייתה צריכה ללדת, ומגלים שיש לתינוק איזה, לעובר איזשהו מום מסוים שיגרום לו שכשהוא ייוולד יהיה לו בעיות. אז הם רצו לעשות הפלה. אז הרב אמר, מה פתאום? אם אין סכנה לוולד ואין סכנה לאישה, אז למה לעשות הפלה? אין דבר כזה הפלה, זה רצח. אז האחות אומרת לו, הרב, אתה אין לך רחמים? זוג צעיר, איזה חמודים, איזה שמחים, עכשיו אתה מכניס אותם לכזה תיק, שיהיה להם כזה ילד בעייתי? אז אמר לה הרב, תראי, אני לא מבין אותך. תראי איזה תשובה יפה. אמר לה, הרי אולטרסאונד הוא לא תמיד, זה לא 100%, כן? יש מקרים שהאולטרסאונד לא, טועה, הרי יש המון מקרים שהאולטרסאונד אמר שהילד יוולד בלי יד, בלי רגל, בלי זה, בלי זה, בסוף יסתדר. או, ברוך הבא, צריך בערך שהחיינו. ברוך שהחיינו וקיימנו וגיינו לזמן הזה, ככה כתוב בגמרא, רואה את חברו אחרי 30 יום. אפילו מחיי המתים אולי. אתה יודע מה אומר הרב אלישיב? ראיתי את זה אתמול, זה קצת חידוש, אבל לא יודע אם זה כפשוטו. הוא אומר, למה לברך שהחיינו? אחרי שאתה רואה מישהו 30 יום, הוא אומר, כל בן אדם... נכון, זה מחיי אמיתים, אבל שהחיינו, הוא אומר, כל בן אדם שאתה רואה אותו, אתה רואה את ההתקדמות הרוחנית שלו, אז זה כמו אתה רואה פרי חדש, אז אתה מברך שהחיינו. הבנת? זה חידוש, אבל ככה הוא אומר, בקובץ תשובות. בחלק ד', בקובץ תשובות של הרב אלישיב, בסוף יש מוסר שהוא אמר, דברים נפלאים ביותר. אולי נגיד לכם בסוף עוד משהו ממנו. בקיצור, נחזור לעניין. אז אמר לה, תראי, הרי אולטרסאונד יכול לטעות, נכון? אז בוא נחכה. בוא נחכה. האולטרסאונד, בעזרת השם, התינוק ייוולד, ואז נראה מאוד פשוט. אם התינוק נולד בריא, מה טוב. אם הוא נולד אימום, נהרוג אותו. אז היא אומרת לו, איך אתה מדבר? מה, להרוג את התינוק? מה? קודם אמר, אתה צריך לרחם על הזוג. מסכנים, למה שיהיה להם כזה ילד מסכן? אז היא אמרה לו, תראה, אבל מה, אתה הולך להרוג ילד? מה, אין דבר כזה. אז אמר לה, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים פה שאני מרחם עליהם כמו שאת מרחמת עליהם, ושתינו מרחמים אותו דבר. אם כבר, אני יותר מרחם. רק מה השאלה? השאלה היא רק, האם להרוג ילד שהוא בתוך מאימו זה מותר או אסור? אם זה רצח או לא? זאת השאלה, לא השאלה הזאת. כי הרי את מסכימה שאחרי שהוא נולד, לא תהרגו אותו. ואז אומר הרב אופנר, מאותו יום, אף פעם היא לא שאלה שאלות בעניין הזה. כל כך היה לו סייעתא דשמיא שזה כל כך... טוב, אז נחזור לענייננו. אז וילך משה
רגע, אז אני רק רוצה להשלים את העניין של שרה אימנו. אז כתוב על שרה אימנו, כולם שווים לטובה. שואלת השאלה, איך זה יכול להיות? הרי עד גיל 90 לא היה לה ילדים בכלל, איזה שנים קשות היה לה. ואגר הגיע לבית שלה וילדה, הרבה דברים. אז איך אתה אומר, כולם שווים לטובה? אלא, הפירוש הוא מאוד פשוט. יש עוד פסוק שזה כתוב על דוד המלך. דוד המלך, אני קצת מסופק מה כוונת הפסוק, אבל לפי אחד הפירושים, בוודאי שזה הכוונה, אנחנו אומרים את זה כל שבת. מזמור לדוד, השם רואי לא יחסר. בסוף אומרים, אך טוב החסד ירדפוני כל ימי חיי. ושבתי בבית השם לאורך ימים. אז אני מסתפק בפירוש הפסוק הזה, מה הכוונתו? האם הוא מתכוון להגיד שהוא מתפלל לקדוש ברוך הוא? יהי רצון שאך טוב החסד ירדפוני כל ימי חיי. זה פירוש אחד. או פירוש אחר שהוא בעצם אומר פה, קובע עובדה. אך טוב החסד ירדפוני כל ימי חיי, שכל החיים שלי רודפים אותי טוב החסד. אז אני ראיתי באחד הספרים שהוא כותב ככה, שזה הפירוש. למרות שנראה לי מפשוטו של פסוק שזה לא הכוונה, הוא אומר בלשון עתיד, אך טוב החסד ירדפוני, הוא מבקש על העתיד. אז הוא שואל, איך דוד המלך אומר כזה דבר? דוד המלך כל כך הרבה סבל משאול, מאבשלום בנו, מכל כך הרבה דברים שהוא עבר במשך החיים, אחים שלו זרקו אותו, וכל כך הרבה דברים, והוא אומר, אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. אלא אותו דבר אומרים גם על דוד וגם על שרה אימנו. שבעצם ההסתכלות של הבן אדם על החיים שלו, זה לא בהכרח לפי, אנחנו תופסים שאם קורה לו דברים לא כל כך נעימים, אז הוא עצוב, הוא אומר, זה לא טוב. אבל בן אדם שמבין שכל הדברים שקורים איתו, כולם מכוונים למטרה אחת, אז הוא לא מתעצב משום דבר. למשל, שרה אימנו. שרה אימנו, כשהגיעה בסוף חיים שלה, היא אמרה, תראה איזה, 90 שנה אמנם היא סבלה, לא היה לה ילדים, אבל בסופו של דבר, כשהיא ילדה בגיל 90, פתאום אחרי בלותי הייתה לי עדנה, פתאום בגיל 90 חזרה להיות נערה צעירה. אז איזה שמחה זה היה. אז כל יום של קושי בעצם הוליד שבהמשך היה יותר שמח ויותר טוב. גם דוד המלך ראה שכל דבר שקרה לו בסופו של דבר היה לטובתו, אך טוב החסד. אז זה מביא את האדם לידי שמחה. אז כמובן שזה תה. אתה שואל איך החסד עודף אחרי הבן אדם? אבל אני אומר שיש אנשים צדיקים, אפילו מכאלה שיושבים פה, שהחסד רודף אחריהם. לכל מקום שהם הולכים, החסד מגיע. כמו אילן, אילן מגיע לכל מקום, עושה חסדים. חסד רודף אחריו, לא נתן לו מנוחה. זהו, אילן זה צדיק גדול, אילן. באמת, אילן זה ניצות של איזה צדיק, יסוד עולם מדור, מכמה דורות אחורה. טוב, אז אנחנו חוזרים. אז אנחנו מדברים עכשיו במעלת השמחה, ותכף נדבר על יום כיפור גם, על עשרת ימי תשובה. אז אנחנו חוזרים פירוש חמישי. אמרנו כבר חמישה פירושים אמרנו, עכשיו פירוש שישי, סליחה. אז מה זה וילך משה? אומר לנו הספורנו, פה על המקום, שוילך זה מלשון התעורר על הדבר. וילך משה, לא הכוונה וילך הליכה פיזית, אלא וילך משה, בלשון התורה, הכוונה שהוא הלך, שמשה רבנו התעורר לעשות את זה. למה הוא עשה את כל מה שהוא עשה? תראה מה אומר לנו הספורנו הקדוש אומר, אחרי שהוא סיים את הברית, שהוא קראת את הברית עם עם ישראל בפרשת אתם ניצבים, משה רבנו חשש שעכשיו עם ישראל יהיו בצער. הרי עד עכשיו עם ישראל יהיו בשמחה עצומה על זה שהם זכו לעשות את הברית עם הקדוש ברוך הוא. כמו שמצאנו בפרשת כי תבוא, כאשר משה רבנו אומר להם לעשות את האבנים, אז כתוב, וזבחת שלמים, בפסוק ז', פרק כ"ז, פסוק ז', וזבחת שלמים ואכלת שם ושמחת לפני השם אלוקיך. יש עניין מאוד גדול שעם ישראל יהיו שמחים בברית שהם עשו עם הקדוש ברוך הוא. אמר משה רבנו, תכף הוא הולך להסתלק מן העולם, הרי הוא יודע שהוא הולך להסתלק מן העולם, הוא לא הולך להכניס אותם לארץ ישראל. ואם כן, אז עם ישראל עכשיו יהיו בעצבות, לא יהיו מספיק בשמחה. אז משה רבנו חשש מזה מאוד. לכן משה רבנו אמר, צריך עכשיו לעשות את כל מה שהוא יכול כדי שיהיו בשמחה. ולכן אחרי שהוא סילם את כיתת הברית, התעורר משה רבנו לנחם את ישראל על מיטתו, כדי שלא תתערבב, כל הצדיקים הגיעו היום, שלא תתערבב שמחת הברית שצריכה להיות להם, ושהם קיבלו את הברית בשמחה, כמו שקראנו בפסוק, כמו שאנחנו אומרים כל יום בתפילה, ישמח ישראל בעושיו, בני ציון יגידו במלכם, אנחנו שמחים בקדוש ברוך הוא, ישמח ישראל בעושיו. זאת אומרת, יש לנו שמחה מאוד מאוד גדולה, וזבחת שלמים ואכלת שם. אז אם כן, אז איך אפשר לנחם את עם ישראל? פה אתה רואה דבר יפה. איך אפשר לנחם בן אדם חס ושלום על פטירה של מישהו שהוא קרוב אליו?
ויאמר עליהם משה, בפסוק ב', ויאמר עליהם, קודם כל, בין 120 שנה אנוכי היום, אם ככה, הוא לא יכול עוד לחיות יותר, זהו, בין 120 שנה יכול, אנוכי היום. דבר שני, לא אוכל עוד לצאת ולבוא. דבר שני, אומר להם, משה רבנו, גם אם הוא היה נשאר חי, הוא לא יכול לצאת ולבוא. זאת אומרת שאין להצטער על מיטתו, היות והמיטה שלו בעצם לא חסרה שום דבר, רק נסיים את הדבר השלישי. דבר שלישי, זה אותו פסוק, והשם אמר אליי, לא תעבור את הירדן הזה, ואם כן, אומר משה רבנו, הרי אם השם אמר לי לא לעבור את הירדן, אז אם אני אשאר חי, אז אתם רק תפסידו מזה. למה? כי אתם לא יכולים הרי להיכנס לארץ ישראל. אז כי הרי משה לא יכול להיכנס. אז אם כן, עדיף לכם שמשה ימות, ואז תוכלו לעבור. זאת אומרת, משה רבנו, תראה איך הוא דואג שהברית שהם עשו עם הקדוש ברוך הוא תהיה בשמחה, איך הוא מנחם אותם. מגיע כמו שמנחקיש אשר ימות תנחמנו, הוא מגיע אומר להם, קודם כל, נסתיימו חייו. ודבר שני, גם אם הוא יחיה, הוא לא יכול לצאת ולבוא. דבר שלישי, לא תעבור את הירדן הזה. הבנת דוד, איזה נפלא? זה פירוש השישי. מה אומר רבי יחזקאל? לא, זה לא, זה פירוש אחד הכל. לא נס לכו ולא קעתה, לא קעתה עינו ולא נס לכו. מה? הוא היה, כמו שאמרנו מקודם, הוא היה כמו שהוא היה בצעירותו, היה בריא וחזק, בריא אולם. אמרנו פירוש, והלך משה, שמשה עשה ספורט, הלך בכל המחנה, ככה כלי יקר אומר, להראות להם שלא נס לכו, שאני בכוחי, שלא תחשבו שמה שאני לא יכול... לא, רק את ציחון זה היה לפני כן, זה לא היה עכשיו. עכשיו זה כבר בסוף, נו, אז מה הקושייה? אז מה הקושייה? כי הוא יכל לצאת, רק מה השם קבע לו, אתה מתקבל. לא, לא הוא יכל לצאת ולבוא, לא הכוונה... שאני חלש. בסדר. בסדר, יכול להיות שהכוונה שמכאן ואילך לא אוכל לצאת ולבוא. לא אוכל עוד לצאת ולבוא. או, אז יפה, יפה. אתה שואל שאלה טובה, 120 שנה, למה זה סיום? צריכים לדעת שכתוב בפסוק, בפרשת השבוע כתוב, ויקרבו, ויאמר השם אל משה, אין קרבו ימיך למות. אומר נתן בן עוזיאל, מה זה המושג הזה של קרבו ימיך למות? אומר נתן בן עוזיאל, שלוש צדיקים מצינו שנאמר בהם המילה קריבה למוות. מי הם? משה רבנו. מי? דוד המלך, יפה מאוד. מי הראשון? לא, יעקב. ויקרבו ימי ישראל למות, נכון? אומר נתן בן עוזיאל, שלושת הצדיקים האלה, מה זה ויקרבו, שקרבו ימיהם למות, שמתו קודם השנים של אבותיהם. אז תעשה חשבון פשוט, יעקב אבינו נפטר באיזה גיל? 147. ואבא שלו מתי נפטר? 170. דוד המלך מת נפטר בגיל 70. ובועז, הסבא שלו, 400, יפה. משה רבנו מת בגיל 120. ואבא שלו מת בגיל 170 בערך. אפילו יותר, צריך לחשבן את זה בדיוק עם היציאת מצרים. אז זאת אומרת, אז קרבו ימיהם למות. עכשיו, זאת אומרת, משה רבנו לא הגיע לימי חיי אבותיו. זה, כן, אבל מצד שני, זה מה שנקצב לו. 120 שנה, זה מה שנקצב לו. משה רבנו זכה שלא חס ושלום שלא יקצרו חייו. אתה יודע שמי שמתחייב מיטה, אז חס ושלום מקצרים את החיים שלו. אחד שנתחייב כרת או מיטה בידי שמיים, אז זה לא אומר שהוא ימות באותו יום. זה אומר שאם יגזר הרוויחות, נגיד, 80 שנה, יחיה פחות. כמה פחות, זה כבר תלוי בידי השם. שלא נדע, שנזכה לתקן את כל החטאים. זהו, אז זה הפירוש השישי על וילך משה. מפה למדנו גם כן כמה זה חשוב העניין הזה של השמחה בעבודת השם, שמשה רבנו פחד שלא יהיה מצב שיהיה להם טיפה חיסרון בשמחה בעבודת השם, ולכן הלך משה רבנו לנחם אותם ולשמח אותם. עכשיו אני רוצה לקפוץ להמשך הפרשה, בשביל לדבר, רבי דוד רוצה שנדבר על הימים הקדושים שאנחנו נמצאים בהם. אז כתוב, בפרשה כתוב את המצווה של הקל. ויצב משה אותם לאמור, מקץ שבע שנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות, מבוא כל ישראל לראות את פני השם אלוקיך, במקום אשר יבחר, תקרא את התורה הזאת נגד כל ישראל באוזניהם. הקהל את העם, האנשים והאנשים והטף, וגרך אשר בשעריך, למען ישמעו ולמען ילמדו ויראו את השם אלוקיכם, ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת. זאת אומרת, יש מצוות הקהל. מצוות הקהל כתוב ברמב"ם, מי שרוצה להסתכל, ברמב"ם בהלכות חגיגה, מבואר ברמב"ם מתי מצוות הקהל. מצוות הקהל חלה במוצאי שנת השמיטה, כן? מוצאי שנת השמיטה, במוצאי יום טוב ראשון של חג הסוכות. ברור? זאת אומרת, שנת השמיטה הסתיימה, מגיעה השנה השמינית,
מגיע חג הסוכות, חג הראשון של חג הסוכות, במוצאי החג. מה זה בעצם, איך הולכת מצוות הקהל? אומר הרמב״ם, שהמלך עומד על ה, על ה, על ה, בעזרת אנשים, על במה של עץ, והוא יכול לשבת, הוא לא חייב לעמוד, אם הוא עומד זה יותר טוב, ואז מביאים לו ספר תורה. עכשיו, מי מביא לו את הספר תורה? הספר תורה עובר בין כמה אנשים, עד שזה מגיע אליו, בין הסגן, הנשיא, ככה, עד שזה מגיע לכהן הגדול, ואז הכהן הגדול מביא את זה למלך, ואז המלך קורא. מה הוא קורא? הוא קורא חלקים נרחבים מספר דברים. הוא קורא מתחילת ספר דברים עד שמה, אחר כך הוא עוצר שמה, הוא קופץ לוויה עם שמוע, וככה הרמב״ם מונה, זה בעצם נגיד בערך אולי קצת פחות מחצי מספר דברים. מה בעצם העניין שהוא קורא את זה? בשביל לחזק את עם ישראל, לחזק אותם ביראת שמיים, הרי ספר דברים הרי ידוע מבעלי המוסר, שזה הספר מוסר הכי טוב, נכון? יחזקאל. מה הספר מוסר הכי טוב שיש? מה? לא שומע? למלך לא ספר תורה ליד כל הזמן שהוא צריך ש... כן, כן, זה לא קשור אבל. זה לא קשור, מביאים לו ספר תורה שממנו הוא קורא, כן? עכשיו הוא מברך עכשיו כמה ברכות, הוא מברך קודם כל, הוא מברך ברכה ראשונה, כמו שקוראים בתורה, אשר בחר בנו מכל עם, אם אחר כך ברכה שנייה הוא מברך, נותן התורה, ואחר כך הוא מברך עוד 7 ברכות נוספות, כן? 7 ברכות, למה 7? מזכיר לך חתונה? 7 ברכות, אבל זה קשור, זה קשור, בוודאי, זה בוודאי עם ישראל והקדוש ברוך הוא, זה איזה 7 ברכות, אז הברכה הראשונה זה ברכת רצה השם אלוקינו בעמך ישראל. מה שהם מברכים ב... לפני מודים. לא, סליחה, לפני כן הוא מברך את ברכת החג, הוא מברך ברכת החג, זה אתה בחרתנו, מקדש ישראל והזמנים. ברכה שנייה רצה השם אלוקינו, מחזיר שכנתו לציון, ברכה שלישית מודים אנחנו לך, שזה בעצם 3 ברכות. אחר כך יש עוד 4 ברכות, הוא מברך, ברכה אחת הוא מברך על הכהנים, ברכה אחת הוא מברך על בית המקדש, אחר אחת הוא מברך על כל ישראל, ברכה שביעית, אני לא זוכר בדיוק, אולי לירושלים אולי. יש עוד 4 ברכות שמברך. כן, נוסח, הרמב״ם כותב את הנוסח, הוא לא כותב את כל הנוסח, הוא כותב קיצור, אבל החתימה של הברכות, ברוך אתה השם שומע תפילה, זו הברכה האחרונה, ברוך אתה השם, תריך לסתכל ברמב״ם מלכות חגיגה. עכשיו, אז מצווה מאוד מאוד חשובה, מצוות אקל, להקיל את כל העם. עכשיו, את מי מקילים? תשימו לב, האנשים והנשים והטף. פעם ראשונה שאתה שומע, שמביאים טף לבית המדרש, נכון? הנה, עכשיו יש לנו פה טף, מי שהביא פה את התינוקת שלו לבית המדרש. תינוק או תינוקת? למה, צריך לישון מתי הביאו? נכון, רבי יהושע, נאמר, אשרי יולדתו, שאימא שלו שמה אותו בבית המדרש, שישמעו אוזניו דברי תורה. אבל הנה אנחנו רואים במצוות הקהל, שזו מצווה היחידה, שצריך להביא את האנשים, הנשים והטף, טוב? אז הגמרא שואלת את השאלה הזאת, הגמרא שואלת, למה באו הטף? אז הגמרא אומרת, לתת שכר למביאיהם. לתת שכר למי שמביא אותם. אז הגמרא, אז כל המפרשים פה מביאים את זה, הרחיים הקדוש אומר, שוב ראיתי מאמר חז"ל שאמרו, אנשים לשמוע, האנשים ללמוד. זאת אומרת, למה בעצם מביאים את האנשים ונשים, ואתה צריך גם לדעת, שלא יהיה פה אי הבנות, היה הפרדה מוחלטת. אפילו שזה אנשים ונשים, היה הפרדה, כתוב שם בגמרא שעשו, גמרא במסכת סוכה מסבירה שעשו תיקון גדול, שלא יהיה ערבוביה. היה בעיות, כן? לא היה, הרי אחרי הכל אנחנו בני אדם, אבל לא היה ערבוביה חס ושלום. אפילו שהגיעו אנשים והטף. עכשיו, אז למה בעצם הביאו את זה? אז הגמרא מביאה אנשים, נשים לשמוע, אנשים, כאילו גברים ללמוד, הטף למה באו? לתת שכר למביאיהם. עכשיו, אז אם כן, לכאורה, שואל הכלי יקר שאלה עצומה, אני לא מבין. אתה רוצה לתת להם שכר? איזה שכר אתה רוצה לתת להם? אתה אומר, תשמע, אם אני אטריח אותו להביא את התינוקת לבית המדרש, אז עכשיו ראית הוא ככה עם התינוקת ככה, בקושי נסתדר איתה, אבל היא חמודה, שקטה. לא נדבר עליה יותר מדי שלא תתחיל לעשות פה בלגן, אבל תאר לעצמך, בן אדם מגיע עם 3 ילדים, זה לא נעים, אז זה קשה. אז אתה אומר, לתת שכר למביאיהם, אומר הכלי יקר, אני לא מבין, בשמה צריך לשגע את הילדים. תגיד לכל בן אדם שמגיע לבית המקדש, הוא צריך להביא איתו על הכתף 10 קילו של סוכר, 10 קילו של קמח, וככה להגיע לבית המקדש. ואז יש לו שכר, כי הוא מתאמץ. או למשל, תגיד לו שיקח נעליים לוחצות, ילבש אותם, ואז יגיע עם קושי, יגיע לבית המקדש. אתה רוצה לתת לו שכר, להקשות עליו כביכול את העלייה לבית המקדש, ואז להגדיל לו את השכר. אז למה עשית את זה דווקא? באופן הזה של להביא את הילדים. שאלה עצומה, דוד, לא? מה אתה אומר? הגז, נכון, יחזקאל.
אז זה מה שהגמרא אומרת, לתת שכר לא, זה הגמרא אומרת, אם הוא יגיע לבד, יהיה לו שכר, רק אתה רוצה לתת לו עוד שכר. אז אם הוא מגיע עם הילדים... עטף? לא, מפורש לא. כתוב בגמרא במסכת חגיגה, ממתי צריך להביא את הילד לבית המקדש, במצוות ראייה, לעלייה לרגל, ממתי שאת יכול ללכת ברגליו. לא להביא טף, לא כתוב להביא טף, וגם המפרשים פה דנים. לא, מה פתאום, ללכת עד ירושלים, ללכת ממקום למקום. הגמרא שמה מביאה... לא, ללכת ברגליו, הגמרא, המשנה במסכת חגיגה מביאה, ללכת ממקום מסוים למקום מסוים, הוא יכול ללכת ברגליו. פה כתוב לך מפורש לא ככה, פה כתוב, הכל את האנשים האנשים והטף. אז היא אומרת, בוא נקרא... מה? לא שומע, מה? עוד פעם? נו, אז מה העניין להביא אותו? סתם? מה? אבל החינוך הוא לא בין חינוך בכלל. אתה זוכר את עצמך בגיל שנה? אולי אתה כן, אתה עילוי, אבל... כן. מי יטפל בהם? אבל הגמרא לא אומרת את התירוץ שלך. הגמרא לא אומרת שהרי אין מי שישמור עליהם. הגמרא אומרת, תצא שכר למביאיהם. אתה אומר תירוץ יפה, צריך לחשוב מה היו עושים בלי זה, אבל... טוב, אני רוצה להגיד לך משהו אחד על נבות הישראלי. כתוב שנבות הישראלי הרי... יפה. כתוב הרי שאחיו, אחיו הרי... איזבל יותר נכון, שלחה להרוג אותו, ואז אחיו הלך, לקח לו את השדה. אז כתוב במדרשים, למה באמת הוא כזה דבר? כי הוא היה מפחד, היה לו כל כך, היה לו קול יפה. ואז אנשים היו נשארים לשמוע את הקול היפה שלו. ואז, ולמה הוא לא היה עולה לרגל? כי הוא היה מפחד על השדה הזאת. אז את אותה שדה שהוא פחד עליה, אז היא נלקחה ממנו. ואז כתוב, הרצחת וגם ירשת. למה? כי אחיו, הגמרא מסבירה, מסכת סנהדרין, שאחיו היה קרוב משפחתו של. הגמרא שם מסבירה שתי אפשרות. הגמרא מסבירה אפשרות אחת שכתוב, שכל הרוגי המלך, כאילו כל דבר, כל מן אדם שנהרג על פי שהוא מרד במלך, אז הנכסים שלו הולכים למלך. אז זה הכוונה, הרצחת וגם ירשת. פירוש שני, הגמרא אומרת שאחיו ונבות היו בני דודים. בני דודים, ככה הגמרא אומרת, בן אחי אביו היה. הוא היה בן של אח של אבא של אחיו. כלומר, היה להם... יפה, יפה, זה שואל המלבים שם על המקום. יפה, יחזקאל חזק, יחזקאל. יחזקאל ממש, לא היה פה חצי שנה, אבל התכוננת. למה, אני מדרבן אותך להמשיך, מה? המדורבנת, בזכותי. הוא באור יום טוב לומד. טוב, הוא לא רוצה לשנבר עליו. אז מה שאתה שואל, שאלת המלבים, שואל המלבים, כתוב הרי שנבות הישראלי כאשר אחיו הגיע לבקש ממנו את השדה, אז הוא אמר לו, למה אני אתן לך את השדה? איך אני אתן לך את נחלת אבותיי? שואל המלבים, אם אתה רואה שבאמת אחיו ונבות הישראלי היו בני דודים, אז אם כן, הוא מקבל את נחלת אבותיו, אז מה אתה רוצה? ככה הוא שואל. אולי תוספות שואל את זה אפילו. תוספות שואל את זה בסנהדרין, אני לא זוכר, או תוספות או המלבים, תביא לי את הספר, אני אגיד לך, לא, אתה יכול להביא, תביא ספר מלכים. טוב, קפצנו לנבות, נחזור לעניין שלנו. לא, לא, נביא מלכים עם מלבים, יפה, תביא אותו. כן, עכשיו יש פה עוד שאלה, אנחנו יודעים שנשים הם לא בני תלמוד תורה, נשים, נכון? אז אם נשים הם לא בני תלמוד תורה, אז אם ככה, אז למה הביאו את הנשים? זו שאלה שנייה. אבל זה יותר פשוט, זה נסביר לכם את זה מיד. כי כתוב בפסוק, הקל את העם, האנשים והאנשים, אתה וגיחה אשר בשעריך. אז פה כתוב דבר יפה. האורחיים הקדוש מסביר שהמשך הפסוק בא להסביר את זה. אפילו שנשים בדרך כלל לא חייבות בתלמוד תורה. אז אם, הנה רק אגיד לכם את המלכים, זה נמצא בסוף מלכים א'. מצווה שהזמן גרמה. מה? או, אז מה שאתה אומר, אתה אומר איזה השראה, אנחנו קוראים לזה יראת שמיים. הנה, כתוב פה, בפרק חפה א', רצחת וגם ירשת. כשמע אחר, כה אמר השם, רצחת וגם ירשת. אומר המלבים. המלבים אומר, כן.
על נחלת אבותיי. כן, הנה, המלבי מסביר, מתרץ את זה. המלבי מתרץ, מתרץ תירוץ נפלא. הוא אומר, מה זה נחלת אבותיי? הרי זה, הוא משפחה שלו. אומר המלבי, רצה להוכיח, הוא שואל, הוא אומר, מה הבעיה לתת את נחלת אבותיו? כאילו, אחד נותן את נחלת אבותיו, זה לא עבירה, לא כתוב בתורה, לא תמכור את שדיך. אומר המלבים, הוא בא להגיד, רצה להוכיח בזה את אחיו, שעזב נחלת אבותיו, שהוא השם אלוקי אבותיו, שהוא הנחלה היותר יקרה מנחלת שדה וכרם, שהם רק לחיים הזמניים, אבל האמונה והתורה היא נחלת הנפש. והוא עזבם, הוא עזב את, אחיו עזב את האמונה. ולוכיחו על פניו אמר, חלילה לי מתיתי את נחלת אבותיי. הזכיר לו, איך יקר בעיני אדם נחלת אבותיו. אפילו נחלה זמנית, איך אדם אוהב את זה? כל שכן נחלה נפשית. זה מה שהוא בא, זה מה שהוא בא, לפי הפירוש הזה, זה מה שהוא בא להגיד לו. איך אתה, אתה רואה עכשיו נחלת אבותיי, איך אני לא רוצה לתת לך אותה? אז איך אתה עזבת את נחלת השם? לא, בשנת השמיטה הוא היה, הוא לוקח ממנו, השדה לא הפקר בשנת השמיטה, רק היבול הוא הפקר. לא, אבל אם הוא מחר, הוא לא יכול למכור, עד היובל הוא. עד היובל, בסדר, עד היובל. עכשיו אנחנו צריכים לסיים, אז אומר לנו הכלי יקר דבר נפלא, אני אגיד את זה בקצרה, הרב הגיע. אנחנו יודעים שזה מגיע אחרי, אז השאלות ברורות, כן? אז רק על אנשים אמרנו שאלה מהן מגיעות בשביל יראת שמיים, לא בשביל התורה. בהתחלה הוא אמר למה נשמעו, אז קודם כל למה נשמעו ולמה נלמדו ויראו את השם אלוקיכם. אז יש פה בעצם קודם כל לשמוע, דבר שני ללמוד, ואז להגיע ליראת שמיים. אז מבחינת הלמען ישמעו, זה שייך גם בנשים שישמעו את המצוות שהן חייבות בהן. ולמען ילמדו, זה רק בגברים, שזה בעצם לימוד תורה, יש מצוות לימוד תורה. ויראו את השם, זה יראת שמיים ששייכת גם באנשים וגם בנשים. עכשיו הספורנו פה אומר על המקום, הרב שומע, רב שימן, משהו נפלא, הספורנו פה אומר, איך מגיעים ליראת שמיים מתוך התורה? אומר הספורנו, למען ילמדו את התורה, ואז כשיבינו את גדלות השם מתוך התורה, יתהיה להם יראת שמיים עצומה. אדם שלומד תורה מקבל יראת שמיים, זה במאמר המוסגר. עכשיו רק נתרץ את הכלי יקר ונסיים. אומר הכלי יקר, מתי זה היה? זה היה במוצאי חג הסוכות, מוצאי יום טוב ראשון של חג הסוכות. עכשיו כתוב במדרש, לקחתם לכם ביום הראשון, אומר המדרש, מה זה ביום הראשון? ראשון לחשבון עוונות. למה? בגלל שהמדרש אומר, בין, אחרי יום כיפור, יש יום כיפור, ואז בין יום כיפור לסוכות, יש לנו בעצם את העיסוק של האנשים בסוכה ובלולב, ואז מילא, אנשים עכשיו, מצווה גוררת מצווה, אנשים עכשיו עסוקים, אין עוונות, כן? אנשים לא עושים עוונות, עסוקים בלולב, עסוקים בזה, ולכן הם זה ראשון לחשבון עוונות. לפי זה אומר נפלא, הוא אומר, הכנה הזאת שאנחנו עושים לתשובה מגיעה בשלושה שלבים. השלב הראשון זה שנת השמיטה. שנת השמיטה, כל ישראל ביחד חברים באותו מצב. עשיר כעני. השדה של העשיר הגדול, הפקר. ואז אם כן, כולם ביחד, אחדות שלמה. אחר כך מגיע חג הסוכות. בחג הסוכות כתוב, לקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ הדר, את ארבעת המינים. למה דווקא שם מוזכר העניין שראשון לחשבון עוונות? למה זה לא מוזכר במצווה של ישיבת סוכה? בסוכות ישבו ביום הראשון, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. אומר הכלי יקר, כי מה זה ארבעת המינים? הרי ארבעת המינים זה בעצם לצרף את כל ישראל ביחד. נכון, אחדות שלמה של כל ישראל. הרי כתוב במדרשים, כן, לא צריך להאריך. שהאתרוג מסמל למי שיש לו גם טעם וגם ריח, חלולב זה מי שיש לו טעם בלי ריח, שזה מי שיש לו מעשים טובים, תורה בלי מעשים טובים, אחר כך יש לך את ההדס, שזה רק טעם, רק מעשים טובים, בלי ריח, בלי תורה, אחר כך הרבה, שזה בלי כלום, וכולם מתאחדים ביחד. וגם, ואז ממילא, זאת אומרת, יש לנו בעצם פה אחדות שלמה, אחרי שנת השמיטה שזה אחדות שלמה, ואחרי שביום כיפור גם כן הוא מעריך פה שצריך למחול אחד לשני, כידוע, ואז מגיע היום הראשון של חג הסוכות, ואז מגיע העניין הזה, נקרא לכם רק את הסוף של המשפט שלו, שנת השמיטה גורם גם כן האקל והשלום, על ידי שלא יזרע ולא יצמיח בו ואכלו אביוני העם, כי לא רשאי להחזיק בתבועת שנת השבע, וזה בלי ספק סיבת השלום, כי כל דברי ריבות, כל המריבות של אדם נמשכים ממידת שלי שלי, זה אומר כולה שלי, וכל זה אינו כל כך בשנה השביעית, כי כולם שווים, וזה עניין השלום, וכן בחג הסוכות הוא אומר, עוד דבר, כל אחד יוצא מסוכת קבע, דירת קבע, הולך דירת הרי, ואז הוא פתאום מרגיש, כאילו מי, כולם, איך אומרים, בחצר, סוכה של ההוא החשוב, וההוא העני, כולם ביחד, כולם עוזבים את הבתים שלהם,
ואז מגיע, ואז אומר, לפי זה נתרץ את התשובה. מה זה לתת שכר למביאיהם? כי בזמן שישראל עושים תשובה, אז מבקשים תחנונים מלפני השם יתברך שירחם עליהם. ואז אומרים ישראל הקדוש ברוך הוא, אם לא למעננו, למען תינוקות של בית רבן, חמול עלינו ועל טפנו ועל עולנו. וזה השכר הניתן למביאיהם. ברגע שמביאים את הטף לבית המקדש, אז אחרי כל התשובה שהם עשו, אומרים לקדוש ברוך הוא, תראה, התאחדנו, אנחנו כולנו באחדות שלמה, עכשיו תרחם עלינו בזכות הטף. וזה מה שאנחנו אומרים בסליחות, אומרים, עשה למענו כשעדיין השם למען גמולי חלב, למען תינוקות של בית רבן, אבינו מלכנו חמול עלינו ועל טפנו ועל עולנו. וזו התפילה שלנו, שנזכה כולנו בעזרת השם לאחדות שלמה בעם ישראל, שנזכה בקרוב לעלות לרגל. ושנת השמיטה זה עוד שנתיים, אז אחר כך מוצאים שנת השמיטה, יש מצוות תקל. אבל גם נזכה שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, אם לא למעננו, לפחות בשביל הילדים שלנו, שנזכה להמשיך לגדל אותם, לטפל בהם, ונראה רק בשורות טובות. אנחנו לא נפגש עד יום כיפור, שיהיה לכולנו, בעזרת השם, גמר חתימה טובה, שיש שנה מבורכת בכל הדברים, גם בגשמיות וגם ברוחניות, כמו שהרב מבריסק. בערב חג יש שיעורים כתקלם. אומרים שהרב מבריסק פעם אמר שכל אחד שמברך את החבר שלו בשנה טובה, הוא צריך לברך אותו כמו שדוד מברך. דוד שמברך את האחיין שלו, הוא לא מברך אותו רק בגרוחניות, שיהיה לך לימוד תורה כמו שצריך, הוא מברך אותו גם בגשמיות. אז אני מברך אתכם כמו דוד, שיהיה לכם גם גשמיות טובה וגם רוחניות טובה. אך טוב וחסד יהיה בביתכם, שמחות, הלוואי, בעזרת השם ניפגש אצל רב שמעון, המגיד המישרים הנודע, הרב שמעון רז, שמחזק את ליבנו, גם בו אנחנו מברכים אותו בשם כל הציבור, שיראה בקרוב בשמחת צאצאיו, יזמין אותנו לחתונה של הרב בת על הפרק, לא? הרב, יש לו בני עין הרע, בנות. צריך חתנים עכשיו. צריך חתנים, בעזרת השם. אז שיהיה לכולנו שנה טובה מבורכת.